בואו תראו איך השכונה הזו מתחדשת. פטריות אחר הגשם. יש כאן פרויקט. של למעלה מ-60 בתים, אנחנו נקיף אותו, 60 בתים חדשים. ולצידו גם בתים ישנים, כי ככה זה עובד כאן. את הבתים הישנים האלה הורסים, ובונים בתים חדשים במקום, זה התחדשות עירונית. כל השכונה הזאת כרגע נמצאת בתהליך של התחדשות עירונית. תראו איזה פרויקט יפה, איזה פרויקט גדול. מהצד הזה, וגם מהצד הזה, הנה בית ישן, ואופ, אחד חדש. והנה גם מאחורה, עוד אחד חדש. אנחנו מחזיקים בשכונה הזאת היום 4 פרויקטים. נעבור עכשיו דרך המגרשים, הנה פרויקט בבנייה, הנה פרויקט שהתחילו ומאחוריו פרויקט שכבר נמצא בבנייה. הרחוב הזה כמעט כולו שלנו, ממש אחרי המכוניות. זהו, זו קרקע 218-220 אוריול, אנחנו חתמנו עליה, כרגע נמצאים איתה בבדיקות משפטיות. קרקע צמודה. זאת קרקע שלנו, 216 אוריול. אנחנו נבנה כאן 4 בתים. הקרקע הזאת, אנחנו נמצאים כרגע במסע ומתן עליה, הקרקע הפינתית. הנה בתים ישנים שיהרסו, והנה עוד פרויקט חדש. שכונה מדהימה, שכונה צומחת, שכונה מתחדשת. יופי של עסקאות. את הבתים החדשים אנחנו נמכור כאן סביב ה-300 עד 350 אלף דולר לבית. יופי של עסקאות יש כאן, אתם מוזמנים להצטרף לאחת מהעסקאות שלנו. רובן כבר גויסו. אל תעססו, ושיהיה לכולם בהצלחה.